בוקר טוב ושבוע טוב. היום יום ראשון כ"ב בסיוון התש"ף, 14 ביוני 2020. אני פותח את ישיבת הממשלה השבועית בירושלים בירת ישראל. הממשלה תדון היום בשורת החלטות המתבקשות עם כינונה, במינוי מנהלים כלליים למשרדי הממשלה ובהחלטת המשך להקמת היישוב רמת טראמפ. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. תודה, בוקר טוב. אני מבקש לברך תחילה את הנשיא טראמפ ואת מזכיר המדינה פומפאו על ההחלטה שלהם להטיל סנקציות על בית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג. בית הדין בהאג הוא גוף פוליטי ומוטה שמתעמר בישראל, בארצות הברית ודמוקרטיות אחרות שמכבדות זכויות אדם, בשעה שהוא מתעלם ממדינות שמפירות בסיטונות את זכויות האדם, בראשן כמובן משטר הטרור באיראן. בית הדין ממציא האשמות אבסורדיות נגד מדינת ישראל, כולל הטענה השערורייתית שהימצאותם של יהודים בלב המולדת שלנו מהווה פשע מלחמה. זה נוגד את השכל הישר, זה נוגד את המשפט הבינלאומי מאז ועידת סן רמו לפני 100 שנים, וזה נוגד את הצדק. אני שב ומודה לנשיא טראמפ ולממשל האמריקני על ההתייצבות שלהם לצד האמת והצדק. ואנחנו אכן נתחיל היום צעדים מעשיים להעלות את היישוב רמת טראמפ ברמת הגולן, שעל הריבונות שלה בידי ישראל הכיר הנשיא טראמפ. הקורונה עדיין כאן. לצערי אין כרגע שיפור במצב ההדבקה, מספר הנדבקים היומי ממשיך להיות בסביבות 200 נדבקים ליום. זהו כמובן תמרור אדום. אני רוצה להביא לתשומת לב הממשלה והציבור מחקר של אוניברסיטת קיימברידג' ואוניברסיטת גריניץ' שהתפרסם לאחרונה. המחקר הזה הראה שעטיית מסכות היא דרך יעילה ביותר למנוע גלי התפרצות נוספים. אני רוצה לצטט מהמחקר. עטיית מסכות בציבור יעילה כפליים בהקטנת מקדם ההדבקה מעטייתן לאחר הופעת התסמינים. בכל המדדים שהמחקר בדק נמצא שהשימוש במסכות על ידי חצי מהאוכלוסייה הוריד את מקדם ההדבקה מתחת לאחד. כלומר, בעצם עצר את המגפה. אם הורדת את מקדם ההדבקה מתחת לאחד, עצרת את המגפה. ולכן אני חוזר ומבקש מהציבור לכבד את כללי משרד הבריאות, עטיית מסכות, שמירה על מרחק, נטילת ידיים, ממי כפי שאנחנו קוראים לזה. אני רוצה לספר לכם גם שפרופסור אילן רייס מהטכניון כתב מכתב לראש המל"ל, שבו הוא מתאר את המסכה, מרחק וידיים, כמוהו הוא אומר כמיני סגר. אבל זה מיני סגר שהאזרח בעצם לוקח על עצמו, שמונע את הצורך מהטלת סגרים קהילתיים או ארציים בשאר המגבלות שאנחנו מעוניינים לא להטיל, לא לחזור ולהטיל. בכך בעצם זה מאפשר את פתיחת הכלכלה שלנו, המשך פתיחת הכלכלה, וכמובן המשך שמירה על מרחב ציבורי הרבה יותר נוח לכל אחד מאיתנו. גם השבוע אנחנו נמשיך לקיים פגישות על מנת לפתוח את הכלכלה. עשה זאת עם שר האוצר, עם נגיד בנק ישראל ועם כל האנשים הרלוונטיים, כשהמטרה היא להחזיר את המשק לצמיחה ולסייע להחזיר את האנשים למעגל העבודה. אבל מעת לעת אנחנו גם ננקוט בסיוע נקודתי. אנחנו מביאים היום לממשלה סיוע נקודתי כזה לעיר אילת. אנחנו נביא היום לאישור הממשלה יחד עם שר הפנים החלטה להקצות למעלה מ-50 מיליון שקל לתוכנית סיוע מיידית לאילת ולחבל אילות. אנחנו מקצים תקציבים גדולים כדי לסייע לעסקים הקטנים בעיר ולתושבי אילת. ואנחנו נפעל לקדם ולחזק את התיירות באזור כדי שיוכל לפעול בבטחה, העיר תוכל לפעול בבטחה ולמשוך מבקרים רבים גם בצל הקורונה. זה קורה, תיירות הפנים מחליפה בהדרגה, לא לגמרי, כמובן לא בצורה מלאה, אבל מחליפה חלקית את תיירות החוץ שנפגעה. ואנחנו נמשיך לפעול למען תושבי אילת ליישום מלא של ההחלטות שהבאנו למען פיתוח העיר
ועתידה. תודה רבה.